כשפתחתי את אבדר באשדוד. עד היום, שאנחנו ב-2011, סוף 2011, הוא לא רוצה להגיד 12. לא הצלחתי לריב איתו אפילו פעם. לא מאמין לך. לא יכול להיות. אני לבד עשיתי 4 פעמים סולחן, לא יודע מה זה. תגיד, אפשר לחבר אותך לפוליגרף פעם מה שאתה אומר את זה? לגמרי, היו לנו פה ושם ויכוחים קטנים, אבל זה פשוט, אנחנו בדרך ארוכה וטובה ומבינים אחד את השני, ואני, אחד האנשים הכי יקרים לי בחיים האלה זה פלטיאל. מה אתה רוצה ממני? אני יכולה להגיד שרבתי איתו הרבה פעמים. יאללה, על קובי עכשיו, כמה מילים על הבוס שלך. פלטי, עד שברחת מאיסקור עכשיו החזירו אותך לאיסקור. אדי, תגידו כמה מילים לקובי, אני כבר עברתי. כמה? גיל 50 כבר עברתי. הייתי שם. טוב, פלטיאל, רגע, תשמע. בשם הבא. אבל לא הרבה זמן. לא. לא עוד פעם עם הגילים. לא. קודם כל רק משהו. גיל 50, שתבין, גיל 50, אתה עובר עכשיו לחצי השני. מגיל 50, אתה לא יודע עוד כמה זמן נשאר, אבל עד 120. שיהיה לך. אבל, שתבין, עד גיל 50, ישי, אנחנו נמפות. עד גיל 50 היית בסדר. עכשיו תתחיל לדאוג. מה שהוא אומר, שעד 50 זה בעלייה. בגיל 40. שיהיה לך מזל טוב. בגיל 50 יש כוח לעלייה נוספת של הרבה כוח. מה שרצית להגיד שבגיל 50 עוברים לקידומת של פלאפון וצריך להיזהר מניתוקים. בצורה עתידית. פלטיאל, אתה יודע, במרוצים אומרים, את ה-50 שנים הקשות כבר עברת. מה שנשאר זה כבר... כן. תעבון. משפטים שלך נתחיל לאכול. לא חשוב. היום יום הולדת, מזל טוב. רגע, תשאיר עכשיו לקובי. היום יום הולדת. תגידו, אם מרימים אצלכם ביחד זה 100 פעם? לא עכשיו, אני ביום הולדת, לא עכשיו. מה? תשים לב על הפטה עצמם, על הפטה. רגע, אנחנו ננצל את ההזדמנות שאנחנו חוגגים לפלטיאל 50, ואנחנו נגרור פנימה גם את קובי לחגוג איתו 50 גם. 50? הגיע 50 לא אומרים מה, 50. 50 הוא 50, הוא נראה בין 40, אז זה לא משנה. אנחנו נברך. סליחה, חלי קופקל. ואילנה, כמו תמיד, תברך. טוב, קובי יקירי, ישבתי לכתוב לך כמה דברים, ואני... טוב, לקובי, מישהו הגדיר אותך מלך הקודים, אז המשכתי עם זה. לקובי מלך הקודים, ואנו מבקשים להכתיר אותך כמלך המלכים. קשוב, חבר נפלא, כתף להישען עליה כשצריך, אדם שאפשר לשוחח איתו על כל דבר ועניין בנעימות רבה ובחמימות. וזה בהחלט לא בחור מאליו. מזל טוב ענק ליום הולדתך, שפע ברכות ואיחולים לבביים, בריאות, אושר ונחת מהמשפחה. שנים של עשייה והצלחה בכל, שתמשיך לחייך בכל בוקר מחדש. העולם יחזיר לך בענק איחולים שכל שתבקש לו יהי. יום הולדת שמח ומשפחה. בנימה אישית קובי, תדע לך כל 20,000 קילומטר שמן, לדעתי כמה שעשית. חבר'ה, יש קודם חופשי היום. עליי! אני רוצה להגיד לך שההגדרה של מלך הקודם הייתה של קורי. כן. ניצול הצלחה, אתה אומר. יאללה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם.